הסויד הגולוי דר אחצן תושיר. מרלט נוחי מיתן מבר זן די סוגיה פון אום ממונה מתביטוחן אין הצייט ווס בכויר איס דוס חר ואוינש ונך ביניש כראי נמנש אין גנצן ובר זוקת זיך גאי באמס גאולפן ואין אפשר ידו הנוגס השם פון אוינש ונך ביניש רוץ מקאב זן די ישוע מרום שין גברנקט דיברת פון מדרש, פון רמבן, פון רבי ליוינה. מרנאין דרדנוב דיברת פון מייליק וילנר גוין. החוסיד הגודל רבי ליו מבילנה. ספר מישלה, פייריק חופי, פוסיק תזבוב. תמציס פון דיברת פון מייליק וילנר גויניס. מזוג מרדה בני בנישמס. עדינו עזורונו רחמכו, ולא יעזובונו חסדכו. ואל תיצ'יינו השם אלוקינו לא נצח. טייץ' דביל נגוין, אמרו לי כרטיפר טייץ'. אי במנש, ליק טריין, מחשוב איזה בהם אין קופ, הדריב שטר דרחמון אסום אפם, ואיל ארד גידאוונט, און ארד גיטון גורץ. אין אנדר רוורטר, אין אוס כוי חיבו עצם יודי. אז אי ויזדו כוי חיבו עצם יודי אין גשמיאס, ויזדו כוי חיבו עצם יודי אין רוחניאס, אף פעם לא סחוב זה אין כויח, אז עוד גידאם, תראות אמונה. אז אי דגוין, נה. אז עדינו עזורונו, אלס ודוס בגולף ורבוינו שלו מזנור רחמכו. זה קופמן, יש לי רחמם. ולא יעזובונו, אלס ודוס מנשת אופגילוס ביזיין, תסי חסודכו, זה אלס חסודים. נשמע סיכום, חגורו נשגיתון כניסו למרקומה. זה דביל נגוין, דמול זוורת נזכה עם הרמנשן, ואל תצ'יינו השם אלוקינו לנצח. כן, זה הירוי כדרים שאתם משתוף לו. אייב דמנש ותחז ושולם הרנגי מניקופ מחשובס, יכול דור גיטון אפס. או, אתה מטפל לא סחוב דיר, מחסת החש בדבי בשן, שדה הפחד שם הוא יגרו עם החט. או ברי מפלוס זכנור עובדי רחמי וחסות בדבי בשן, נשמע סיכום מיו. דם רוצים לשתוק עם פחד שם הוא יגרו עם החט. ואני חסות בדבי בשן, ישתנדיק. תבין לגו, יש רעי, תדעו סיפשעת איך תנסי פר הזויה, עם ברי שזף צדיק. אפו פוסיק והם עם השם ויחשבו לא יצדוק. את הפושט הפשעת, הדרי בשטרות מחשיב גוון, די אמון פון מיי פון אברהם אבינו זאת צדוק חשב אולי צדוק דריי פשט מסמך שבי פאט צדוק דביל נגון שרת אז זה ער ממש מצווי טאץ' אברהם אבינו אפיל איזה נמונה אין דמיי בשנות הנשטוי לגיוון אז איך הו במונה וחיים עם בשם ויחשב אולי צדוקו אברהם אבינו זוק רבוי נשלו אילום אפיל למה נמונה איזה על צרח בי השם כבר לא זכי שתפיל אוף מי נמונה במי ביטוח אלץ בדר בוי נשם גיט איזנו בדרך צדוקו וחסד דביל נגוין פיר טויס. אז נושא איך פשט פנדם פוסיק. הנה, קייל ישו עושי אבטח ולא יפחות. תאיץ' דביל נגוין הזהו. אייב דמנש דריצח ביתה המחשוב ומיתה הרגושה. אז די ישו אמיינה, ישו עושי איס קייל. חסד קייל כל היום. די ישו אי נשווי איכו בגיטון בגשמי אספס. ונאפיל אי נשווי איכו גיטון ברוכני איכו גידבנות. בן המאמן, בלה ביתה, חיצה דו דרעים שאתה מגן. נה, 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 סיכום מגורנש. זה נור, קייל, חסד, קייל כל היום. עד מחשוב בסבני מנשניז, אז ישועוסי איז קייל, הנוגף הוא חסד ורחמים, דמולץ איז אפתח ולא יאפחות. יכון יש כמי רשם היגור עם החט. אז אמור לי כיסוד ודביל נגוי אליק תרובדו. אז המנשו זך צוברינגן, זך איברגם שטנדיק וברחמי וחסדי השם. ניש חז ושולם עובדי, זכוס עם זיינה, אפילו ניש עובדי זכוס עם פנדה אמונה מתביטוחן, נור, בואי נשם כבר לא זכ עובדי, עד עשמו נשגם רבי חש כיתאי נזר, כן יש לו מכיתאי נס עובדי. דמול צידה מנשוף אבק, ועוס אפתח ולא יפחות, עד גאולפו ומתזייני ישועס.